נכנסת לא מזמן, לפני כמה חודשים לרשות השנייה. ארבעה. היו ביקורות גם בהקשרים של פוליטיקה לגבי המינוי שלך, גם בהקשרים אולי של חוסר היכרות מהשוק, עם השוק. איזה רשות שנייה מצאת? רשות שנייה חזקה, רשות שנייה פעילה? אז קודם כל שלום לכולם. אני חייבת לענות קודם כל לשאלה הראשונה שלך. אני לא חושבת, ואני אומרת את זה בכל הצניעות, שיש אדם שמכיר את תחום התקשורת יותר ממני. אני הקמתי ערוץ ברודקאסט, אני הייתי 10 שנים מנכ"לית של עיתון יומי, בוועדות הכנסת, בוועדת כלכלה, הייתי מאוד פעילה בתחום התקשורת, ולכן אני רוצה להפריח את העננה הזאת של המינוי פוליטי. אני חושבת שמי שמכיר אותי יודע מצוין שזה אחד המינויים, באמת עם חוסר צניעות אני אומרת את זה, אוקיי? אבל זה אחד המינויים היותר מקצועיים שנעשו לאחרונה. אבל אם כבר העלית את זה, ואני, את לא חייבת לענות לי, את חושבת שזה היה השיקול המרכזי במינוי שלך, או שהיו, שזה בנוסף? אתה יודע מה, אני חייבת להגיד את זה פעם אחת ולתמיד. אני עזבתי את הכנסת, ופשוט 4 שנים נעלמתי מהחיים הציבוריים. והלכתי ללמוד משפטים. כן, בגיל שלי, עם ילדים בני 20, בשורה הראשונה, 3.5 שנים, למדתי משפטים במרכז הבינתחומי, ופתאום קיבלתי טלפון מאיוב קרא. אני חייבת להגיד לכם, זה היה בשיא הבחינות בשנה שלישית, ראיתי אותו על הצג, אמרתי, שר התקשורת אליי? נשמע טוב. והוא שאל אותי, יש תפקיד כזה, זה מעניין אותך, האם המועמדות שלך יכולה להיות רלוונטית? אמרתי לו, תשמע, אני קודם כל, יש לי כמה עבוד בחיים, תקשורת זה אחת הנושאים, ואני חייבת להגיד שעברתי, ובאמת מילה אחת לוועדת המינויים של גלור, תאמינו לי, הם מפשיטים את האנשים ברמה כזאת שאתה, אני גאה בזה, שבמדינת ישראל יש ועדת גלאור, אני דרך אגב פעם הייתי חברה בוועדת רביבי בעצמי, ואני רוצה להגיד לכם שאני גאה שעברתי את הוועדה הזו עם קישורים מיוחדים, אם אני לא טועה. היה משהו כזה. אז בואי נחזור לשאלה המהותית יותר, איזה רשות שנייה את מוצאת כשאת נכנסת? אוקיי, אז קודם כל אני חייבת להגיד שאני הופתעתי מאוד לטובה מהצוות, מהרשות, מהאנשים האיכותיים שפגשתי. אני חייבת לומר שפגשתי חברי מועצה מקצועיים ביותר, דרך אגב חלקם נמצאים פה, וגם אם הם לא היו פה, הייתי אומרת לך את המשפט אבל הזה. אבל הולכים ופוחתים, זאת אומרת, היו עזיבות לא מעטות. אתה יודע מה, אני, איך אומרים, אני לא רוצה לפגוע באף אחד, אבל לפעמים יש משפט בוטה שאומר ברוך שפטרנו מחלק מהאנשים. גם מבעלי תפקידים כמו היועצת המשפטית למשל? היועצת המשפטית החליטה לעזוב את תפקידה. אני רוצה להגיד את זה פעם אחת גם כן. נורא מקומם להגיד שיש את שומרי הסף ויש את המושחתים. ששומרי הסף צריכים לשמור עליהם. לא, אנחנו לא פחות שומרי הסף, אני כיושבת ראש רשות השנייה לא פחות שומרת סף, ובגלל זה כשהיא הלכה אז פתאום נהיה, היו כמה כותרות, האמת ברוך השם הם לא היו יותר מדי, שדיברו על עזיבתה. יש היום יועץ משפטי בפועל, אנחנו עוד מעט הולכים לפרסם מכרז, יועץ משפטי בפועל שמכיר את הנושא מעל 8 שנים כבר, אנחנו מאוד מרוצים, ועם זאת ייפתח מכרז ומי שהכי מתאים לתפקיד הוא זה שיקבל אותו. אני אגיד לך למה אני כיוונתי. הייתה ביקורת גם שלי בשנים האחרונות, ואנחנו לא מסתירים את זה, על החולשה של הרשות השנייה, גם בהיבט של הזמניות, גם בהיבט של... מה זאת אומרת? זה, יש לא מעט בעלי תפקידים בכירים ברשות שהם ממלאי מקום. המנכ"ל למשל, המועצה היא מועצה חסרה. האם... בשים לב לזה שהמצב הזה נמשך אפילו לא קדנציה אחת, אלא גם בקדנציה הקודמת היו חסרים חברי מועצה, אפשר לקיים רגולציה אמיתית חזקה שעומדת מול לחצים אולי פוליטיים ואולי אחרים, ואולי אם אנחנו רואים את התיקונים שמביאים לחקיקה עכשיו זה בכלל לא משנה, כי לא צריכים אתכם עושים דה רגולציה במקומות המשמעותיים, ואז
לא משנה איך מתפקדת המועצה. אוקיי, אז קודם כל, אתה שאלת אותי כמה שאלות כרגע. נתחיל מזה שאני חייבת לומר שאחת הדברים שהופתעתי זה באמת שגיליתי מנכ״ל אומנם בפועל, ובאמת זה לא בסדר שזה כבר 3 שנים נמשך, אבל מנכ״ל בפועל מאוד מקצועי, ובאמת אני לא ראיתי בחיים בן אדם שכל חודש צריך להאריך לו את המינוי לצערי הרב, ועדיין הוא מתפקד בצורה בלתי, אני מצטערת שאני נותנת לך יותר מדי מחמאות אולי, אבל זאת האמת, מתפקד בצורה יוצאת מן הכלל. עכשיו, אין ספק שכל הזמניות הזאת היא לא לטובת אף אחד, וזה באיזשהו מקום, אני מתחברת למה שדיבר דרור, נותן תחושה שבאמת באווירה הזאת של דה-רגולציה, נותן תחושה שאין פה רגולטור. אבל לא, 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 אני חייבת להגיד, יש רגולציה מצוינת. אני, לפחות מה שאני גיליתי בינתיים, יש לי ביקורת. אני לא אומרת לך שהכל... אז מה, אולי תספרי לנו מה לא בסדר? אני מעדיפה להגיד את הביקורת שלי בתוך הבית, אוקיי? ולא להוציא את הכביסה החוצה, מה שנקרא. אבל יש ביקורת ואנחנו נתקן אותה. אני חייבת להגיד לך שכל הנושא של דה-רגולציה, חשוב לי מאוד להגיד, אני בעד, וכולם יודעים את זה, הורדת רגולציה כלכלית. אבל אני חושבת שיש דבר שנקרא, אני מדברת לך עכשיו על התקשורת. אגב, זה לא רק בתקשורת, אני חושבת שגם כשאתה דיברת על כל הענפים האחרים, גם שם יש דבר שנקרא ערכית. אפשר, כל אחד יכול לפרש את זה בדרך אחרת, אוקיי? אבל אני חושבת שאנחנו, מי שעוקב אחרינו כרגע בוועדות הכנסת, וזאת הסיבה גם שכרגע החלפת איתנו והתחלת קודם כל את הרעיון איתי, כי אנחנו צריכים לחזור לוועדת הכנסת. ואני חייבת להגיד שאגף התקציבים של האוצר פשוט עושה עבודה לא מקצועית, מפשיט, מפשיט מכל ערך את הרגולציה. נדמה לי שציטטו ציטוטים קצת יותר בוטים שאמרת על האוצר. אתה רוצה לחזור על זה? אני לא אמנע ממך. אז אני אגיד לך, אני חושבת שהאמרה שלי הייתה מאוד לא אלגנטית, אבל לא יכולתי לתאר את זה בדרך אפקטיבית יותר ממה שאמרתי. ואני חייבת להגיד שאני לא הייתי כל כך שמחה מהחלקת הלשון הזו שהייתה לי, אבל זה פשוט, אתה רואה... את יודעת שבאוצר אומרים... אתה רואה את הדגלים האלה, תחרות, תחרות. באוצר אומרים אותו דבר על סטנדרטים של עבודה של הרשות השנייה. גם מבחינה תקציבית, גם מבחינת מקצועיות. יכול להיות ש... לא הבנתי. אני אומר, יש אנשים באוצר שאפשר לשמוע מהם אמירות דומות על הרשות השנייה. שמה? שהרשות השנייה היא לא מקצועית, שהרשות השנייה היא לא יעילה. זה גם ביקורת שקיימת. כן, אני מאוד אשמח שהם יבואו ויגידו לי בדיוק איפה אנחנו לא יעילים. שיבואו, קודם כל אני רוצה להגיד לכם, יש פה איזושהי אנומליה. חברים, יש פה אנומליה. הגופים שמפוקחים על ידינו מממנים את תקציב הרשות השנייה. איפה ראיתם דבר כזה? מזל, מזל שאנשים שפגשתי והמועצה שנמצאת שם הם אנשים שעל אף שהם ממומנים על ידי הגופים המפוקחים עושים את העבודה שלהם ממה שראיתי עד כה נאמנה. עכשיו אני רוצה להגיד לך, מה אלטרנטיבה? יש מלחמה. האוצר, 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 המדינה, יש את השכלה למועצה גבוהה, גם היא גוף עצמאי כמונו, אנחנו תגיד עצמאי, אני לא מבינה למה הם לא מממנים ולא מתקצבים, סליחה, את הרשות השנייה, נראה לך הגיוני? עכשיו אני רוצה להגיד לך, אנחנו שומעים לא פעם אחת, סליחה אלעד, לא פעם אחת שהגופים המפוקחים זורקים משפטים כגון, אנחנו מממנים אתכם, אתם, אני אמרתי להם, סליחה, זה שאתם מממנים זה חלק מהרישיון. אתם לא אמורים להגיד לנו איך לעשות לכם רגולציה, אבל להגיד לכם שזה נורמלי? לא. ואנחנו ממש, אני אומרת לך שאחת המטרות שלי בקדנציה הזו, אחת המטרות זה באמת להעביר את תקצוב הרשות השנייה לידי האוצר. גם ככה הם מסתכלים. השר רואה איתך עין בעין לנקודה הזאת? למזלי הרב. כי הוא מתכנן לחסוך 800 מיליון שקל במקום אחר. לא, קודם כל תראה, אני חייבת להגיד לך, בדברים שקשורים אליי, באותה העבודה שיש לי מול השר, יש הרבה דברים שאנחנו רואים עין בעין. באמת גם הוא, גם אני רואה את הדה-רגולציה הכלכלית, גם הוא רואה את הדה-רגולציה הכלכלית, אבל אנחנו כרגע שופכים את התינוק עם המים.
הכל, רגולציה זה לא דבר, זה לא מילה גסה, ואנחנו כתאגיד עצמאי ממש עושים את החוצץ בין השלטון לבין ההון. והשר לא מתערב בעבודת המועצה? אין שום... אני רוצה להגיד לך תודה לאל, אני כרגע, לפחות בתקופה שאני נמצאת, אני לא הרגשתי שיש פה התערבות, או שאנחנו היינו צריכים לעשות משהו. אגב, אתה אמרת, וזה קצת חרה לי, שאין אנשים אמיצים כאלה שנלחמים. אני חייבת להגיד לכם שאנחנו נלחמים, וגם הבטחתי לאוצר, לאגף התקציבים, שאני אלחם בכם עד זוב דם על פגיעה בערכים במדינת ישראל, ובאמת אני עושה את העבודה הזו. להגיד לך שזה עולה לי, לא עולה לי ביוקר, זה עולה לי, כמו למשל להגיד את המשפט הלא הכי יפה שזרקתי בוועדת הכלכלה. כי באיזשהו שלב אתה כבר, אתה רואה את זה ואתה אומר, חבר'ה, איך אני נותנת להם סתירה שיתעוררו, שיגידו שמשהו לא בסדר מה שהם עושים? 5 דקות נשארו לנו, okay. ואני רוצה שנדבר קצת יותר על מהות. התיקונים של חקיקת קיש האחרונה, והתיקונים שעכשיו מובילים בפרק התקשורת בחוק ההסדרים, שאנחנו רואים שרובם נופלים אחד אחרי השני. כן. הם תיקונים טובים עם מה שקרה בוועדת קיש את חיה בשלום? תראה, אני חייבת להגיד שהיה בעיניי מלכתחילה הבדל גדול בין ועדת קיש לבין חוק ההסדרים. ועדת קיש באיזשהו מקום ניסתה להציל באמת כמה ערוצים. זה לא מדובר על ערוץ 20, כי יש את ה... יש את התחושה הזאת, ערוץ 20, ערוצים לא, גם ערוץ 9, דרך אגב, היה צריך להחזיר כבר את הרישיון שלו בעוד שנה, וזאת בעיה לא פשוטה, ובאמת ניסינו להציל את הערוצים. אני חייבת לומר, על אף שיש ביקורת קשה, שוועדת קיש הייתה מהירה וכולי, באמת היו דיונים מפרכים מהבוקר עד הלילה. אני לא מאמינה שיש הרבה חקיקות שהיו בהם כל כך הרבה דיונים. לעומת זאת, חוק ההסדרים, אני ביקשתי מלכתחילה להוציא את פרק התקשורת מחוק ההסדרים. רצתי כמו משוגעת, לצערי הרב לא הצלחתי, אבל אני חייבת להגיד למזלנו הגדול, אני שמחה שאיתן כבל הוא יושב ראש ועדה, כי איפה שהוא ראה שהדברים הם קרדינליים, הוא פשוט כמו שאתה אומר, אמר אני לא מטפל בזה, אני מדבר איתך על רשות השנייה. עדיין עם זאת, אנחנו נפגענו קשות מבחינת רגולציה ערכית, גם בקיש וגם כרגע בהסדרים, ואני מקווה מאוד ש... מה אני אגיד לך? שיהיו בסוף רוויזיות ואנחנו נצליח לשמור על הערכים במדינת ישראל, כי ל-30% מהמדינה בסלון יש אחת הערוצים שאנחנו מפקחים עליהם. ואני חושבת שעדיין צריך להיות איזשהו פיקוח, לבוא ולראות שלא כל דבר זה רייטינג. ואני רוצה להגיד עוד מילה טובה, דרך אגב, גם לאנשים שכרגע נמצאים בסביבה התקשורתית. אני רוצה להגיד גם על ערוץ 12 ו-13 ו-14. אנשים נפלאים, באמת, אנשים ערכיים, אבל אני לא יודעת מה יבוא מחר. יכול להיות שיבוא מישהו, מחר יבוא מנכ"ל אחר לערוץ 10, חלילה, או לקשת, או לרשת. אני לא יודעת מי האנשים האלה. אני מזכיר לך שבמשמרת של האנשים הערכיים האלה קרתה פרשת אדלסון, שבמשמרת של האנשים הערכיים האלה ניר חפץ נלקח כפרשן לגיטימי בטלוויזיה. זאת אומרת שעל ערכיות ועל שיקול דעת אנחנו יכולים להתווכח, אבל אני... קודם כל, תראה, קודם כל אני חייבת לענות לך על זה, אוקיי? אני מסתכלת על הנושאים שקשורים למה שאני מפקחת. אני לא הסתכלתי על הנושאים שאתה כרגע מדבר עליהם, וחוץ מזה, אומנם אנחנו הפיקוח. באווירת החקירות, זה צריך להיות רעיון, כן. ולא חקירה, אז לכן כאילו, כן. אני ממש לא יכולה לענות לא, על השאלה הזאת, וגם לא להגיב. אני רוצה לשאול אותך, במבט צופה פני עתיד, עד לא מזמן היה על השולחן הרעיון של ברית המועצות. ואנחנו יודעים גם, אנחנו כולם רואים, או חלקנו רואים את השידורים מוועדת הכלכלה, ורואים שיש מחלוקת בין הרגולטורים בתפיסה שממונים על פיקוח על שידורים. יפעת חי בן שגב ואת לא רואות עין בעין את אולי התפקיד או המשימה. האמת, אני אף פעם לא דיברתי עם יפעת, אני לא יודעת מה היא רואה עין בעין, לא הייתה לי את השיחה. אני חייבת להגיד שלגבי ברית המועצות, אני דיברתי כבר לפני עשור, גם שהרבה לפני וגם שהייתי חברת כנסת, אני חושבת שהנושא הזה כרגע
בעיניי הוא כבר לא רלוונטי, אני אגיד לך למה. כי אנחנו התקדמנו כמה צעדים קדימה. ברית המועצות מדברת כרגע על תקשורת. חברים, יש לנו פה פגיעה בתוצרת מקומית, קשה מאוד, על ידי שתי קונגלומרטים, אפילו שלושה, ארבעה היום, גוגל, פייסבוק, נטפליקס, אמזון, הם פוגעים בתוצרת מקומית. ואנחנו מדברים עכשיו על ברית המועצות בטלוויזיה, ברית המועצות בשידורים. יכול להיות שאנחנו צריכים לדבר על רגולציה, אפרופו הרגולציה גם בתחום הזה, כי אנחנו כרגע מדברים על אגף התקציבים עשה חישב כביכול ששוק הפרסום יעלה במיליארד שקל ולכן צריך לפצל את הערוצים. בפועל מה שקרה, כמעט מיליארד 200 אלף שקל עברו לגוגל ופייסבוק, ואנחנו חייבים לטפל בנושא הזה. אז אם אתה שואל אותי על ברית המועצות כרגע, אני בעד לפקח, גוף אחד מפקח על הכל. וזה הגוף הזה הוא הרשות השנייה? את רוצה לקבל הפיקוח שלך את גוגל ופייסבוק ונטפליקס? אני לא יודעת, אני חייבת להגיד, זה נושא מאוד, אני לא יודעת מי יפקח עליהם, אבל אין ספק שצריך לעשות איזשהו פיקוח לאינטרנט, איזשהו פיקוח על גוגל. אנחנו מדברים איתך גם על יצירה ישראלית, אנחנו מדברים איתך על יצירה מקומית. אני לא מבינה איך מיליארדי שקלים, ואגב אני גם הצעתי באחת הוועדות שעשה איתן כבל לגבי גוגל פייסבוק, שאם תשימו לב, מיליארד שקל הולכים לגוגל פייסבוק, וההוצאה הזאת היא מוכרת במס. מה זאת אומרת היא מוכרת במס? אולי אנחנו צריכים להחליט שהיא לא צריכה להיות מוכרת במס אם אתה מוציא כסף מחוץ לכותלי מדינת ישראל? אז הנושא הזה הוא נושא מאוד קריטי, לכן אני אומרת ברית המועצות זה כאילו משהו שרצינו לעשות, לא יודעת חברים, בואו נפתח את הראש, נראה מה קורה ונתאים את עצמנו לעידן של 121, כשמשתלטים עלינו, באמת משתלטים קונגלומרטים ענקיים, ואנחנו צריכים באומץ רב להגן על התוצרת המקומית. יושבת ראש הרשות השנייה יוליה שמאלוב-ברקוביץ', תודה רבה. תודה רבה ובהצלחה לכם. ובהצלחה בכנסת. בהצלחה להצלחה.